אני כל כך מתרגש, שי. שבוע שלם למדנו משנה. נעשה סיכום? יאללה, בוא נתחיל. התחלנו את השבוע עם פסטיבל האוכל של יהוידה. כן, למדנו שהסוכה היא כמו הבית, ולכן צריך לאכול רק בתוך הסוכה. נכון, יהוידה פספס כמה ארוחות, אז הוא התחיל להשלים אותן. הוא נהג לפי דעת רבי אליעזר, שחייבים לאכול בסוכה 14 סעודות. שתי סעודות בכל יום, כפול 7 ימי החג. כן, מזל שהגעתי בזמן להגיד לו שלדעת חכמים הסעודה היחידה שהיא חובה היא בלילה הראשון. וזו ממש מצווה מהתורה, כמו לאכול מצה בליל חג פסח. אחרי שיהוידע הבין שהוא לא צריך להשלים את כל הסעודות בסוכה, על העגלה המשולשת של ציפורה, הוא לא היה מוכן לוותר. אז הוא החליט להשלים את הסעודה של ליל החג ביום שאחרי. כן, העגל המשולש של ציפורה בטח טעים מאוד, אבל לדעת רחמים, את המצווה לאכול בסוכה בליל חג, הוא כבר לא יכול להשלים. על זה נאמר, מעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. אחר כך ליהוידע הייתה בעיה. כל המשפחה שלו באה לבקר ולא היה לו מקום בסוכה. אז היה לו רעיון מעולה, לשים את השולחן מחוץ לסוכה, ואז הוא הרוויח מקום בתוך הסוכה. וככה המציאו את הבופה. המצאה נפלאה. המצאה נפלאה. הבעיה של לדעת בית שמאי, אסור שהשולחן יהיה מחוץ לסוכה, אפילו עם האדם בתוכה, כי יש חשש שמא הוא יגרר אל מחוץ לסוכה ויאכל שם בלי לשים לב. ובאופן מיוחד, ההלכה הפעם כדעת בית שמאי. ועכשיו הגענו למשימה השבועית. יש הרבה מצוות שיש להם זמן. אם הזמן עובר, כבר אי אפשר לקיים אותם. חישבו על מצווה שאתם שוכחים לפעמים לקיים. מה אתם יכולים לעשות כדי לא לשכוח? חברו שיר קצר, ציירו ציור או הכינו כרזה שיעזרו לכם לזכור לקיים את המצווה לפני שיעבור הזמן. את התוצרים תוכלו לתלות בחדר או בכל מקום בבית. ואת התמונות תוכלו לשלוח לנו למייל. sender@mishnaran.org עבודות יפות יעלו לדף הפייסבוק שלנו. חפשו בפייסבוק, משניות בהירות. להתראות במשניות הבאות.